כבר מעמיד פקודה, אתם עומדים דום או לא? עזבו, חבר'ה, בואו לשקר, עזבו, מה זה או לא? ככה מנהלים בית. לכן, קו ברור, לפני שאנחנו מענישים, חייב שיהיה ברור לו וברור לנו, הנה למשל. הילד מלחיץ, אמא אני יורד למטה, אמא אני חייב, רק אני חברים שלי, אני חייב, מחכים לי, מה אני אעשה? והאמא עכשיו נלחצת, הוא מלחיץ. אמא אני יכול לרדת, אני ארד, מה אומרת לו? לא כדאי. מה הבנתם? הילד אומר, מה היא אמרה? לא, כדאי, ירד. חזר, קיבל עונש. זה עונש או עוול? למה זה עוול? מה זה לא כדאי? לא, אני אמרתי לו, לא, את לא אמרת לו. את אמרת לא כדאי. לא כדאי, הכוונה, אתה יכול לרדת. אבל את לא ביררת טוב את... אבל אני לא התכוונתי, סליחה, גברת. הילד הוא לא פסיכיאטר שלך, את לא... לא צריך להבין למה התכוון המשורר. הוא שומע, לא. כדאי, הכוונה, כדאי, הוא הולך. לכן אסור להעניש. יוצא לפי דברינו חבריה. מתי אפשר להעניש את הילד שגם לי וגם לא ברור שהוא עבר על קו אדום שהורים סרטטו? אם אין קו אדום, אם לא יודעים להגיד פקודות, אסור להעניש. למה? כשאנחנו הענשנו ילד והוא לא מבין מה הוא לא עשה טוב, הוא מפרש את זה, תשמעו, ההורים לא אוהבים אותי. אבא שונא אותי, אמא לא אוהבת אותי, כך הוא מסביר את זה. למה? ילד הראש שלו ישר, אין לו קונצים, הוא רואה ישר. אם הוא שמע פקודה וברור לו שאסור והוא עבר על זה, הוא מוכן לקבל עונש. אבל אם הוא לא שמע פקודה והוא לא מבין למה כולם קופצים עליו, הילד הזה מפרש את זה כמרירות. שונאים אותי, לא אוהבים אותי, יש להם משהו נגדי, וכשהוא נהיה בחור הוא אומר לכם גם, מילדות לא אהבתם אותי. תמיד צניתם אותי, אני הכבשה האחרונה של השחורה של המשפחה. אף פעם לא הרגשנו ככה כלפיו. למה הוא חש את זה? כי הרבה פעמים הענשנו אותו והוא לא ידע על מה. לכן, נא לסרטט קו אדום. ואני אגיד לכם עוד משהו. רבותיי, תדעו לכם, אדם, כתוב הרב דסלר במכתב מיליאר, כל אדם, אלוקים ברא אותו עם נקודת אמת שנקראת מצפון. אתם יודעים מה טמון במילה מצפון? מצפן. מה זה מצפן? מורה לך את הדרך הנכונה. כל אדם בעולם יש נקודת אמת, גם לילד. ילד שמבין שהוא עבר עבירה והיה אסור לו לעשות את זה, באופן עקרוני הוא מוכן לקבל עונש. הוא מוכן ומזומן, לא רק שהוא לא ישנא את המעניש, הוא גם אוהב אותו. למה? כי כשאדם ברור לו שהוא עבר על קו אדום, הוא שמח אפילו בעונש. למשל, לדוגמה, בוא ניקח דוגמה עם הגדולים. שמעון, בעלה של... יפה. חזר בשעה 2 בלילה מאירוע לבד. עכשיו, הסמטאות כבר חשוכות, פתח תקווה הלכה לישון, עוד שתי רמזורים הוא בבית. הוא הגיע לרמזור אחד לפני האחרון, נהיה אדום, עצר. מה אני אגיד לכם? החתולים הלכו לישון, חיידקים לא עוברים. כולם ישנו, מה אני עומד פה מול רמזור אדום? אין פה אף אחד, אין אף אחד, אבל זה אדום. זה לא ירוק, זה אדום. הוא אומר, חבל על הזמן, אני גם עייף, ועיף אין כה וחום, וירא כי אין איש, שם גז, איך שהוא חצה את הצומת, אני לא יודע איך, מכונית נתלקו לה כחולים, פתאום הוא עם השוטר, עם השרביט, האדומה עושה לו ככה. עבר על אדום אדום, לא צהוב ירוק, אדום. באופן עקרוני, הוא מוכן עכשיו לקבל את הדוח, כן או לא? למה? כי ברור לו שהוא, עבר באדום. זה שהוא יגיד לשוטר, לא, תבין אותי, לא, מה פתאום, זה הוא נסה עוד להציל את המצב. אבל בלב, הוא אומר, זהו, נגיע לי. עברת באדום, לא משנה, יש מכוניות למכוניות. אסור לעבור באדום נקודה. זאת אומרת, רבותיי, גם אנחנו הגדולים, שברור לנו שעברנו עבירה, אנחנו מוכנים לקבל עונש. אגיד לכם סוד, גם בעולם האמת, למעלה, אחרי 120 שנה, כולנו יודעים שבסופו של דבר יש דין ויש, העולם לא...